שלום וברכה, צופים יקרים. בפרשת משפטים, בפסוק הראשון כתוב שמה, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה ודברי וכו'. מה זה פירוש המילים, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם? אלה המשפטים אשר תלמד אותם, אלה המשפטים אשר תביא להם. מה זה תשים לפניהם? לא מובן הלשון הזאת. מה זה תשים לפניהם? יש סיפור מרגש מאוד. היה פעם אחת יהודי אחד, אברך, לא עלינו, היה בבית החולים, שכב שם, ולידו, במיטה סמוכה, היה שם יהודי קיבוצניק, חילוני, אין לו שום קשר לדת לכאורה, שוכב לידו. והאברך הזה ששוכב שם במיטה, הוא רואה שמגיעים אנשים לבקר את אותו קיבוצניק, ומגיעים כל מיני סוגי אנשים, ופתאום הוא רואה שמגיעים אנשים בלבוש שחור לבן, נראים חרדים, אברכים אפילו, וניגשים לאותו אחד ששוכב במיטה ונשקים לו את היד. טוב, כמובן שהאברך הזה לא מדבר שום דבר. אחרי שכולם הולכים, הוא אומר, תגיד לי, מי זה אלה שמנשקים לך את היד? ככה נראים חרדים? מה, אתה צדיק נסתר? מה קורה פה? אומר לו, אלה הילדים שלי. הילדים שלך? אתה סיפרת שאתה קיבוצניק, אין לך שום קשר. מה הקשר בין הילדים האלה אליך? אומר לו, בוא אני אספר לך סיפור. אני גדלתי בקיבוץ, כמו שאמרתי לך, אין לי שום קשר לדעת, לא לי ולא משפחה שלי. וקרתי שם בחורה צעירה, שהיום היא אשתי, והכרנו אחד את השני, החלטנו שאנחנו רוצים להתחתן. הצאתי לניסוי, אמרתי, את רוצה להתחתן איתי? היא אמרה לי, אני אחזיר לך תשובה. טוב, מחכה. אחר חודש, היא באה והיא אומרת, אני מוכנה, אבל יש לי משהו לספר לך. טוב, בבקשה תספרי, מה יש לך לספר לי? אומרת אותה בחורה, אומרת לו, תשמע, אני אספר לך סיפור. ההורים שלה היו בשואה, היא הייתה ילדה קטנה, והעלו אותם לרכבת. בזמן שהעלו אותם לרכבת למחנות ההשמדה, בדרך אמא שלה תופסת אותה. ואומרת לה, ביתי היקרה, תדעי לך שאנחנו הולכים להיפרד. הגוף שלנו הולך להיפרד. עוד מעט הרכבת תעצור באיזה עיכול. אני לוקחת אותך וזרוקת אותך מהרכבת. השם יעזור שלא תקבלי מכה חזקה. תקומי ותרוצי ותברכי והשם יעזור שתצליח להימלט. אני מבקשת ממך, את ילדה קטנה היום. הגוף שלנו ייפרד. כנראה שהיא לא תזכה לחיים יותר, הולכים כנראה להרוג אותם. היא מבקשת ממנה בקשה קטנה. אני מלמדת אותה עכשיו צבד מילים שאת לא תדעי מה המשמעות שלהם, אבל בעתיד את תדעי בדיוק מה המשמעות שלהם. והיא אמרה לי צמד של מילים באמת שלא הבנתי מה המשמעות שלהם. והיא אמרה לי, לפני שתתחתני, תגידי את זה לרב. וזה יהיה הקשר שלנו. הקשר הגופני, כמו שאמרתי, לא יהיה. אם לא תשמרי את מה שאני אומרת לך עכשיו, את המילים הללו, גם הקשר הרוחני לא יהיה בינינו. ואני מבקש ממך, ילדה שלי, בבקשה, אל תנתקי את הקשר הרוחני בינינו. והבנתי את המשמעות. ילדה קטנה שנמצאת בתופת אכזרי כל כך, הולכת לאבד את אמא שלה. והאמא זורקת אותה החוצה מהרכבת והצליחה להינצל, והגיעה לאותו קיבוץ, השם ירחם. לצערנו שם איבדו את התורה והמצוות, והגיע הרגע שאני רוצה להתחתן איתך, הגיע הרגע שאני צריכה להגיד את המילים שאמא לימדה אותי אז בזמנו. אמא אמרה לי, ברגע שאת מגיעה לחתונה, תגידי לחתן ותגידי לרב שאת רוצה לשמור טהרת משפחה. אז לא הבנתי מה זה היום שעומד לנסה, בוודאי שאני יודעת מה מדובר. אני אשמח להתחתן איתך. נכון שאתה רואה אותי שאני גר בקיבוץ כמוך, אין לנו כביכול שום קשר לדעת, אבל אני לא רוצה להתנתק מאמא שלי. זה הקשר הרוחני היחיד שיש לי עם אמא שלי. ואני הבטחתי לה שאני אעמוד בזה. בבקשה ממך. אתה תעמוד בזה? היה לי מאוד מוזר. אמרתי, מה לי ולקיבוצניק ולשמוע עכשיו כל מיני הלכות למיניהם? אבל הייתה בחורה טובה ורציתי אותה, ואמרתי, את יודעת מה? אני מוכן. ובאמת, התחתנו ושמענו טהרת משפחה קלה כבחמורה. כל ההלכות כמו חרדים, למדנו הכל מסודר והכל אנחנו עושים.
עכשיו אתה שואל של מי הילדים האלה? הילדים האלה חזרו בתשובה ואתה רואה איזה יופי הם גדלו. לתורה ולמעשים טובים. זה אלה המשפטים השיר תשים לפניהם. לפעמים יהודי מקבל כל מיני, שהוא שומע שיעורי תורה, שומע חידושים, שומע דברי מוסר, אומר ריבונו של עולם, אין לי שום, אני לא מרגיש שאני משתנה. אני שומע שיעורים ועוד שיעור ועוד שיעור, בסדר, היה יפה, היה מענה, היה נחמד, היה מעניין, היה מחכים, לא יודע איך תקרא לזה, אבל אין בזה שום שינוי. אלה המשפטים שיר תשים לפניהם. יהודי צריך לשמוע ולשמוע ולשמוע, וזה מונח לפניו, כמו שאנחנו אומרים, על לבביך. מה זה על לבביך? בתוך לבביך, מה זה על לבביך? על לבביך מניחים על הלב. הלב שלנו אטום, חתום, אנחנו שומעים כל מיני דברים, אנחנו נמצאים בדור עקבת המשיך, הדור קשה, שקשה לנו לקבל, קשה לנו לעשות שינויים. זה מונח על הלב. אנחנו שומעים, זה לא נכנס, מונח, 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 אבל יום אחד זה מחלחל עוד משהו, ועוד משהו, ועוד משהו, ועוד משהו, ופתאום אחרי 10 שנים אתה אומר, בוא נע, תראה איזה שינוי עשיתי. זה אלה המשפטים שתשים לפניהם. כל יהודי וכל יהודי צריכה לדעת, לשמוע עוד, אפילו שהשינוי הוא לא בין רגע, וכביכול אנחנו לא רואים שום דבר, עוד שיעורי תורה, עוד מצוות, עוד מעשים טובים, עוד חיזוקים, בסופו של דבר זה יעשה שינוי גדול מאוד. ויהי רצון שנזכה בעזרת השם ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, אמן כן יהי רצון.